نعير كما هارود على إنان بتوي كرميلين بسريحوت دبرنا على بتوي ميلين بغير الشماء יש עוד דברים לדבר על מצוות גרירת שמה, יש כמה הלכות, אבל לפני שנדבר על גרירת שמה, נגיד כמה דברים על סליחות. שבסליחות אומרים, מתנהג בחסידות, יש כאלה אומרים בחסידות, זה טעות, בחסידות. לא צריך, לא למשוך את חטא, אלא בית, בחסידות. חטא זה לא נמשכת בכלל, זה חטף פתח. תחת חטא יש חטא פתח, פירושו צריכים לחטוף את זה, בחסידות. וכן מרבה מהרה לחטאים, ככה אומרים, לחטאים, זה טעות, לחטאים, את החטא לא מושכים, חטאים, מרבה מהרה לחטאים, לא חטאים, כן, זה גם כן צריך לשים לב, להגיע נכון, להגיע נכון. ויש עוד דבר שגם כן בשבת יהודה פותח בצער, האישה בעריאל, היד השם תקצר, כך צריך להגיד את זה בלשון תמיהה, היד השם תקצר, לא להגיד את זה בלי תמיהה, עד חד שלום, פירושו שיד שונא השם ברך, תקצר, תהיה קצרה, חד ושלום, זה לא נכון, זו שאלה, היד השם תקצר, צריך לנגן את זה בלשון תמיהה, היד השם תקצר, וגם באמירת השם מלך, השם מלך, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך, לא למד, נאי ימלוך, צריכים להפריד בין יוד של נאי ליוד ימלוך, נאי ימלוך, לא להדביק אותם ביחד. וביג מידות גם כן, ויעבור השם פניו, ויגרע, צריך להפסיק קצת, השם, השם, לא להגיד ויקרא השם, זה טעות, על פניו ויקרא השם, זה טעות, ויקרא, מי קרא, השם, או משה רבנו עליו השלום, כן, וגם ויקרא בשם, השם, ויקרא בשם, מי קרא בשם? השם. טוב, זה דבר, אבל ויקרא, אלפיים ויקרא, זה להפסיק. מי קרא? משה רבנו, השם, השם. כן. וצריך להפסיק בין השם הראשון לשני, בטעם פסק, השם, השם, כי מי שאומר ביחד, השם, השם, זה עונשו גדול. צריך לשים לדין להגיד את זה, בטעם פסק, השם, השם. ובענינו, אלוקת דמיר, יש כאלה שאומרים אלוקת דמיר ענינו, חושבים שאלוקת דמיר ענינו, הכוונה עד רבי מאיר. לא, הכוונה היא השם המאיר, השם המאיר, ריבונו של עולם, השם שהוא המאיר ענינו, זה הכוונה, לא שרבי מאיר. ולכן, כיוון שחשבו שזה רבי מאיר, אז הוסיפו על זה, בר יוחאי, באו אחר כך אמרו בר שבטים, באו אחר כך אמרו, הוסיפו גם אמהות, זה לא נכון, אם ככה, אז למה לא אומרים משה רבנו? משה רבנו לא, צריך גם כן להזכיר, אהרן הכהן לא, צריך להזכיר, וכן יוסף הצדיק, וכן שלום המלך, דוד המלך, ודוד, חוב, יש, אבל משה רבנו, איפה משה רבנו? זה לא צריך להזכיר? רבי מאיר כן, רבי בר יוחאי כן, השבטים כן, אמהות כן, רבנו לא, למה לא מזכירים? אלא זה טעות, זה צריך, לכן, לא זה להגיד לקד אמיר עניינים, זה לא צריך, רק רחום מחנון עלינו, כן? ויש אומרים שאת הקטעים של בלשון ארמי לא אומרים יחיד, רק ציבור, כן? זה ככה גם, הרבה פוסקים כתבו שרק ציבור אומרים יחיד, לא אומר קטעים של ארמי. למה? כי מלאכים לא מבינים ארמי.